כאן במקום הזה אנחנו זוכים לעשות את הסיום ברובע מגרת מלך. איך קורא הרמב"ן ליום הזה? חתונת התורה! התורה מתחתנת! אנחנו חתני תורה אמיתיים! ברוך השם זכינו 7.5 שנים, 2,711 דפים. אתו אדוני, אלוהינו מלך עולם, שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. רבותיי היקרים, דף יומי לא הפסיקו ללמוד מראש השנה תרפ"ד גם בשואה. למדו דפים בבוקרים, למדו דפים בכל המקומות, זה הכוח של העם היהודי. כן, שעזבתנו לסיים לסכת נידה וכל השס, כן, תעזרנו להתחיל בסדר ובצפון עם החמי ולסיימן ללמוד ולמד לשמוע ולעשות את כאלה כל מיני דבר, והם אם לא ללמוד יעשה שלום עלינו על כל ישראל וימרו עומד. לא קל להגיע לכאן כל לילה, והוא מדי לילה ולילה מגיע לכאן למסור שיעור. הרב זיכרמן וחברי השיעור שלו מחברים יהודים מכל העולם אל תוך דף הגמרא. ידידנו הגאון הרב דב זיכרמן זכה בזכות שנדמה לי שאין כמותה להרביץ תורה כל יום, לחבר תורה ומלכות שמיים מסירות נפש. יהי רצון שברכת השם תרבה אתכם, ובזכות העמל של התורה ובזכות ההתמדה בתורה נזכה שהקדוש ברוך הוא יושיענו ויגלנו בשובה ונחת ויבנה בית מקדשנו במהרה בימינו, אמן ואמן. מדי יום ביומו, מדי לילה, בחצות ומוכן ומזומן, דף גמרא לומדים כאן יחד כולם. זהו זה, זה הרגע שאנחנו עוברים למחזור י"ד, יד החזקה. אם יהודים באים בשעה 11-12 בלילה אחרי עבודה במשך היום ומתאמצים, זה יגעת, זה יוגעת ומצאת, אז הם זוכים למצאת. שנזכה כולנו, תזכו אתם, הרב זיכרמן וכל הקהל וכל היהודים בכל אתר ואתר בתשפ"ז, תקציב בן סיוון, להיות בסיום ה-14 של הש"ס בביס המקדוש שיבלה במהרה בימינו.